העלאת קצבאות הנכים, הקמת ממשלת אחדות, הופעה בישראל של אריאנה גרנדה וטיול שנתי שכולל לילה לכיתה ו'2. לכל המאבקים המוצדקים האלה יש בית אחד. אתר עצומה.co.il. אבן דרך בהיסטוריה של האינטרנט הישראלי. הם יקחו אותי כפרזנטור אחרי כל הסיפור הזה. לאורך השנים נפתחו בו יותר מ-100,000 עצומות עם כמעט 25 מיליון חתימות. אבל השאלה הגדולה היא, מה עולה בגורל העצומות האלה? האם יש באמת עצומה וירטואלית שהצליחה לשנות משהו משמעותי בחיים שלנו? תואר יקיר רמת השרון על תנאי למר יהורם גאון. מניעת חיסונים בכפייה על אזרחי ישראל בצל משבר הקורונה. רוצים עוד עונה של גליס. אנחנו הולכים לברר מה קרה עם זה בסוף. אתר עצומה עלה לאוויר בשנת 2007, שזה ממש מזמן במונחים של אינטרנט. כל הקונספט של רשתות חברתיות שימש אנשים בעיקר כדי לעשות אחד לשני פוק, פוק, פוק. האקטיביזם החברתי באינטרנט היה יחסית טרי ואפילו חתרני. מאז, האתר גדל לממדים עצומים. ולפי מנהלי האתר, גם בימינו אנו, יש לו מיליוני כניסות בשנה, ויש עצומות שיש להן אלפי ואפילו מאות אלפי חתימות. לאורך השנים, היו באמת כמה עצומות שהצליחו לפצח את הקוד ולהביא לשינוי אמיתי. כמו למשל, המאבק משנת 2018 נגד סגירת עמותת כנפיים של קרמבו. הם זכו ל-144,000 חתימות תוך כמה ימים, והכניסו את הפוליטיקאים למרוץ קדחתני מי יהיה חתום על הצלת העמותה. אבל רוב העצומות שהצליחו היו כאלה שהתעסקו במאבקים קטנים או מקומיים יותר. כמו למשל העצומה למען הקמת פינת חי בבאר שבע בשנת 2016, או המאבק נגד הקמת תחנות כוח בשטחי הקיבוצים רגבים ומשמרות. ואז... אז יש את הסיפור על העצומה להערכת שעון הקיץ בישראל. הרבה מדינות ברחבי העולם מזיזות את השעון שעה קדימה בחודשים שבהם יש יותר אור, כדי להרוויח עוד שעה של שמש ולחסוך באנרגיה. במדינות שנמצאות בחצי הצפוני של כדור הארץ, מדובר בדרך כלל על תחילת מרץ ועד סוף אוקטובר או תחילת נובמבר. אבל לא אצלנו, בישראל נהגו לסיים עם שעון הקיץ ולהקדים את השקיעה כבר בתחילת ספטמבר, כדי שיום כיפור יסתיים מוקדם יותר. זה לא באמת מקצר את הצום, זה פסיכולוגי נטו. אבל מצד שני, כל הקונספט הזה של שעון קיץ קצת נגוע בפסיכולוגיה בשקל, ואנחנו עדיין טוענים שזה טוב לכלכלה. בכל אופן, במשך שנים שעון הקיץ בישראל היה מהקצרים בעולם. עד שבשנת 2010, איש נחוש אחד החליט להקים עצומה באתר עצומה. זה לקח קצת זמן, אבל הוא הצליח להשיג כמעט 400,000 חתימות. בדרך התגייסו חברות הייטק, בתי השקעות, ואפילו אורלי וגיא שהסתובבו בכל הארץ והחתימו אנשים. איך הם אוהבים? וביוני 2011, זה הגיע לכנסת. אני חושב שמעטים הם הנושאים שבהם נוצרת או נוצרה איזושהי תחושת התקוממות ציבורית כל כך רחבה, כמו בסוגיה הזו של הערכת שעון הקיץ. למעשה, גם הציבור מאוד רצה את זה. אתם בוודאי יודעים, שמעתם, קראתם, ראיתם, כמה מאות אלפי ישראלים התגייסו למאבק הזה. זה חשוב לכולם, זה טוב לכולם. ואני אשמח על הרגע הזה. שנתיים אחר כך החוק באמת שונה, ושעון הקיץ יתארך עד סוף אוקטובר. זה יפה מאוד, כי לא כל יום התארגנות מהאינטרנט מגיעה לשולחן הכנסת, ואפילו מביאה לתיקון חקיקה. עם זאת, עברתי על כל הפרוטוקולים של הוועדה, ולא הזכירו שם אפילו פעם אחת את המילים עצומה או חתימות. יש בזה משהו סמלי, כי אומנם העצומה באינטרנט התחילה או ביססה את המאבק הזה, אבל סביר להניח שאם זה לא היה יושב לכמה חברות גדולות וכמה פוליטיקאים על נקודה שהם התחברו אליה ממילא, איסוף חתימות לא היה מספיק. למדנו כבר בפרקים הקודמים שאי אפשר ללכת למכולת רק עם ערימות של לייקים. צריך הנאה ממשית לפעולה, וגב, צריך גם גב. אנחנו לא באים לחבות, ואם משהו בוער בכם, לכו עליו בכל הכוח, ותגייסו את כל מי שרק צריך. אבל אי אפשר לצפות שאם נעלה מחר עוד עצומה לרשת, הגורל שלה יהיה שונה מאיזה פוסט ויראלי בפייסבוק, או עוד טרנד של מסגרות לתמונת הפרופיל. כי בסופו של דבר, ברוב המקרים, המאבקים האלה לא מצליחים לעשות את המעבר מהרשת למציאות. ואם כבר מדברים על עצומות, אנחנו מזמינים אתכם למהר ולהירשם עוד היום לעצומה שלנו למען תוכן איכותי ביוטיוב. יותר מ-170,000 איש כבר חתמו, וכל מה שצריך לעשות זה לעשות סאבסקרייב קטן כאן. ופה יש עוד סרטונים.